סאב גיא כאן אבי מערוץ סאב גיימינג ישראל, והיום אני משחק בסקיילוק. אז בואו נעשה IS הום, ובגלל שאני לא טוב בסקיילוק הבאתי איתי עוד מישהו. איך קוראים לך אדוני? יקיגנח. ואיך קוראים לך השם האמיתי שלך? טל. אנטי סנאפ. ככה זה קוראים. לא אמיתי. ככה קוראים לך, אנטי סנאפ. אז אנחנו היום משחקים בסקיילוק, וסקיילוק של מילר משחק בו, וכרגע הוא לא מחובר, תראו. מילר... אולי הוא מחובר ואנחנו לא יודעים. לא, אם אתה צריך ללחוץ מילר, ואז טאב, אם זה לא משלים לך לשם שלו, האמיתי, אז זה לא עובד. אתה יודע שלמילר קוראים עומר? כן. ויש לי שכן מפגר. יש לי שכן שיש לו שם משפחה מילר. ולאחד הילדים שם קוראים עומר. שיט. כך, קובלסטון מתנה. הנה המכונת קובלסטון שלנו. היי, לא! פגר, כמעט הרסת. טוב. אני יודע. צריך לשנות. טאדאם. מי שלא יודע, פשוט עושים שתי חורים ככה, לבה ככה ודבר ככה, כדי שזה... כדי לך שמתי את זה, אם נופל כאן קובלסטון. כן, לא נורא. מעולה, מה לא? ויש לנו עוד לימיים, יופי. אם מישהו נופל, שהוא יאחז במים האלה, תראה, אני קופץ. אבל לא יורדים הדברים כזה, לא. אוי, שיט, אוי. אבל רק תדע, לא נופלים לך הדברים, הנה, אני אדגים עם דרט. אני אדגים לצופים שלי בבית. טוב. הללויה. נחמד. מה אמרתי לך? קיל. קיל. IP יהיה בדסקריפשן אם אתם רוצים. וזה רק למקורים, תזכיר כאילו. כן, רק למקורים, מי שפרוצניק. בטח מכירים טייפי כבר ממילר, אבל... כן. זה לא יודע. מי שרואה את מילר, כאילו, הוא בטח יודע את ה-IP. אוקיי. אני בבית? אז מה נעשה היום בפרק? אחרי שסתם הסתובבנו על האיש שלנו ודיברנו, מה נעשה היום בפרק? היום נתחיל לעצב אותו, נראה לי. אני בינתיים... ולהגדיל אותו בשביל חוות עצים. אתה תגדיל אותו, אני בינתיים מראה להם את השוק ואת כל מיני האלה, מן ה-NPCים האלה. מהם אנחנו קונים, הנה, קוראים לו בלוקס. לא, ג'ימי והוא מוכר בלוקסים. וואי, בדרת זה, בוא שיהיה לבית. חכה, הוא מוכר רדסטונים וקוראים לו ביל. טוב, אני רוצה שנעבור שנייה לבית, אני אלך שנייה לבית. מה אתה בונה? תקשיב. אוקיי, רגע, אני... אל תדאג, לא יקרה לך כלום. לא נורא, נכנסתי למים. בוא שנייה, תסתכל. אני רוצה לעשות משהו כזה. בוא נהרוס גם את זה. לא, נשים כאן בלוק. יש לך ראש מכוער. לי יש ראש של קפטן אמריקה. אל תסתכלו עליי. קפטן אמריקה. אל תסתכלו לו גם על הרגליים. תקשיב. תעמוד כאן. תכתוב סט אום. לא, אבל תסתכל ככה. תסתכל לצד הזה. כאן? ככה? כן, תעשה סט אום. זה רווח כאילו. לא, אין. אולי סט IS. סט הום. מה היה כתוב? לא היה כתוב. הנה, Last Changes. עכשיו IS. הום. אוקיי. אתה עושה IS סט הום. כן, שזה כאילו, אתה נעמוד על בלוק גבוה, שזה כזה יהיה מגניב, שנכנסים לאיילנד. כאילו אם מבקרים אותנו, אז זה מה שיקרה. בקרוב גם סרטון עם חברנו, לא החברים שלך, החברים שלי, The AZD Gaming, שאף אחד לא מכיר. בוגד. קבלסון, תודה. מה לעשות, עד עכשיו עשיתי סרטון לבד. טוב, אני אראה להם מה עושים ה-NPCים, ונגמור את הסרטון. פעם הבאה
טוב. לא, זה קצר מדי, רק כדי... אבל... אני יודע. פבי, בוא נראה. זה מה שהוא מוכר, והוא מוכר מדרגות, ואוי, אתם מעצבנים אותי. וול. כתדע יכולים לזרוק כאן דברים, רק כתדע, אז לפעמים כשתהיי בספאון יזרקו לך דברים. באמת? רוב הפעמים זה לא פריירים, הם פשוט... חצי מ... לא, יש אנשים שיש להם מלא דברים. לפעמים גם אדמינים הנה, זורקים הוא דברים. זורק דיימונד. בסדר, תביא לי תיקח. דיימונד, תביא לי דיימונד. מלא תביא אנשים לי זורקים. דיימונדים. תביא לי. קדימה, תביא לי דיימונד. לפעמים. תביאו לי זורקים. דיימונד. לא, היה אחד שנתן לנו דיימונד. הנה, הוא זורק. מה זה? תביאו לי דיימונד. הנה, הוא מפיק דיימונד. יש פה משהו ישראלי. דיימונד? יש פה ישראלים. אני יודע, יש כאן לסן, בגלל מילר. טוב. יש גם שופ לא סודי. שופ טוב. אני יודע. כאן, בואו. משהו שאתה הולך סביב הגדר. דיימונד עם שיפורים. טוב, אז זה שמונה בלוקים. שיביא לי דיימונד כבר. מה הוא מוכר? הוא מוכר ארמור, דיימונד. סבבה. איפה אתה בכלל? אני הולך לבית. טוב, אז נלך לבית. קיבלתי מדרגה. אני אלך לבית ונסיים את הסרטון, מה אתה אומר? קיבלתי מדרגה. אני אלך לבית ונסיים את הסרטון? טוב, סבבה? טוב. יאללה. נסיים כל כך מהר. לא, זה היה סתם סרטון הסבר. פעם הבאה זה. טוב, תודה שצפיתם לכולם, באמת. עכשיו אתה רוצה לסיים? אוקיי. קדימה, תסיים כבר. לייק, אתה תגיד לי. סאבסקרייב, יאללה ביי.